אם כן, מהו הקשר בין סוכרת ואבץ, והמינרל אבץ? אז קודם כל צריך להבדיל בין שני סוגי סוכרת. הראשונה היא סוכרת שטייפ סוג 1, שבלשון העם סוכרת נעורים, שבה בעצם הגוף אינו מייצר אינסולין. והסוג השני של הסוכרת זה סוכרת טייפ 2, בלשון העם סוכרת מבוגרים. בה ישנה תנגודת להורמון אינסולין, להשפעת ההורמון. בסוכרת או במצבי היפרגליקמיה, רמות סוכר גבוהות בדם, ללא קשר למצב ראשוני של הסוכרת, ישנו החרפה באיגוד מינרלים, בין היתר באבץ, בעיקר באבץ למגנזיום, בשתן. ואז נוצר חסר. מחקר אחד גילה והסיק שבעצם צריכה נמוכה של אבץ בתזונה קשורות בקשר הדוק עם שכיחות מוגברת למחלות לב קורונריות. ובסוכרת יש את ההקשר כמובן של עיבוד אבץ מוגבר בשתן. היה קשר הדוק בין מחסור באבץ ליתר לחץ דם, לרמות של טריגליצרידים גבוהים בדם.